חבר'ה, שתהיה לנו עונה מוצלחת, שנלחם על כל כדור, ניקח כל לוז בול, ויהיו לנו הרבה רגעים שמחים. הפועל, אני איתכם מגיל 8, ואני מקווה שיש לי עוד 80 שנה איתכם. אני אוהבת אתכם מכל הלב, ועם כל האהבה והתמיכה של כולנו. השנה זה יקרה. יש כאלה ששוטים, יש כאלה שמעשנים. לי, אחרי מיכאל האפילה, והמשפחה, יש את הפועל ירושלים. יאללה הפועל, לוקחים את האליפות. תהיה לנו שנה מוצלחת, שנביא את הגביע לירושלים ושנזכה באליפות. יאללה הפועל, יאללה הפועל! אני מלווה את הקבוצה הרבה שנים, ואני אומר לכם, יש כאן השנה משהו מיוחד. אני והילדים והמשפחה שלי וכולנו הולכים עם האהבה האדומה הזו עד הסוף. השנה אולי, אם נאמין, ניקח את האליפות.